השם ציווה עלינו לענג את השבת. כל המענג את השבת נותנים לו נחלה בלי מצרים, כלומר בלי קץ, שפע, שפע. מענג את השבת, נותנים לו משלות ליבו. כל המשמר שבת כלחתו מוחלים לו. למה אדם צריך לחכות עד יום כיפורים? השבת נותנת את הכוח למצוות לעלות. מה אתה חושב שזה קשה לשמור שבת? מי שעוד לא שומר שבת חבל לו על החיים שלו. שבת בילפש יישב ינוח. שאתה לנו מתנה, שבת שמה, מה שהעשיר הכי גדול, כל התאוות של העושר שלו, אין לו, מה שיהודי פשוט מרגיש בעונג של שבת. לקראת קהלה ונשבת נקבלה שמור וזכור ודיבוריה שיענו למיוחד אשר אחד ושמו אחד של ארץ ונתילה לאחד עודי לקראת קהלה ונשבת נקבלה וקראת שבת נחו ונלך ימקול ברחם הראש מקדם סוף מעשה בשבת תהילה לאחד עוד וקראת קהלה ונשבת נקבלה סבח שמו לעד, מלך מלכים לכם קדש ברוכו, אז זה השם. איזה בחור צעיר עמד במשפט, אז כמובן ששופט שאל אותו, נהגת על 150, 160, בלי רישיון, אז הנער ממש אמר, אין זה נכון כלל, שהוא נהג במהירות מופרזת, בלי לשעות לתמרורים, ושהוא בעולם לא עשה שום דבר נגד החוק, שהוא בחור טוב, אז הוא כבש ליבו של השופט. אז השופט שואל אותו, אתה יודע איזה עונש צפוי, אתה יודע את החומרה של מי שמשקר במשפט? הוא אומר לו, כן כבוד השופט, העורך דין שלי אמר לי. אז הוא שואל אותו, נו מה הוא אמר לך? אמר לי שאם משקרים יכולים להיות זכאי במשפט. השם יציל אותנו. זה המשפטים של העולם הזה.
אבל אצל השם ברך אי אפשר לשקר, כי אדם חתום כל יום, חותם על כל מה שהוא עושה, כל יום מלא על שמו של העולם ומאשרת את כל מה שהוא עבר. עם ישראל יש להם יראה מיוחדת מיום הכיפורים, והרבה אנשים שאין להם שום קשר כל השנה עם יהדות, מגיע יום כיפורים, שומרים, צמים, שחלק אפילו הולכים בית כנסת, ולמעשה כל שבוע יש לנו דבר שיותר גבוה מיום כיפורים, זה השבת. כי יום כיפורים זה קראת שבת, אם אדם מחלל את השבת, מחלליה מות יומת, סקילה, השבת הרבה יותר חמורה. יום כיפורים מחפר לבן אדם, כי ביום הזה מחפר עליכם, נכון? הגמרא הקדושה אומרת, אמר רב חייא בר אבא, אמר רבי יוחנן, כל המשמר שבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה, שזה עבור החמור ביותר בתורה, מוחלים לו. אמר, אשרי אנוש שעשה זאת, מחללו, התקרה מחללו, אלא מחול לו. כבר אומרת, אם אדם הוא שומר שבת כהלכתה, אז מוחלים לו על כל עבורותיו, אפילו החמורות ביותר. אז למה אדם צריך לחכות עד יום כיפורים? כל שבוע יש לך דרך בעצה שימחלו לך את העוונות שלך. הזוהר אומר שעל אדם הראשון שהשם אמר לו ביום אוכלך ממנו מות תמות, הוא חטא בערב שבת סמוך לשבת, ומיד נכנסה השבת, והזוהר אומר השבת הגנה עליו. אם היו עושים סטטיסטיקות יבשות, אבל שיהיו אמיתיות כמובן, היו רואים עין בעין איך השומרי השבת יותר שמורים בהרבה עניינים, בגשמיות ורוהניות, יותר מאשר אלה שלא שומרים שבת. סטטיסטיקות יבשות. אדם מחכה עד יום הכיפורים, בינתיים עד יום הכיפורים, העוונות שלך, אתה צריך לשלם עליהם. ולכן אדם עובר עליו מה שעובר עליו במשך כל השנה, כי יש לו עוונות. אבל אם הוא זוכר שמור שבת, כל שבת בשבת, נמחלים לו כל עוונותיו, מה שעשה כל השבוע. ואז מלא כבר, זה עצמו כבר הסבר למה מי ששומר שבת יש לו פחות צרות. כי נמחלים עוונותיו, כל הצרות באים מאיפה? מעוונות. אין איסורים ולא עוון. הוא שומר שבת, נמחלים עוונותיו. אז אין לו משקל כבד של עוונות למשוך אחריו. כי כל שבת הוא מורק ממנו את העול של כל העוונות של כל השבוע. ולא רק זה, אלא גם כל המצוות שדם עושה, אין להם כוח לעלות. עד שמגיע שבת, ומי ששומר שבת, השבת נותנת את הכוח למצוות לעלות. ככה רבי מסביר תורה פבב, שהמצוות כתוב, אם תשים בשבת רגליך. כי כשאדם עושה מצוות באמצע השבוע, החיצונים, שזה הסיטרא אחרא, כל החבר'ה, שהם לא חבר'ה, אז הם יונקים מהרגליים של המצוות. ואז המצווה אל הרגליים לעלות לפני השם. מגיע שבת, כתוב מתשים שבת רגליך, ואז בשבת, ששומרים שבת, הרגליים של כל המצוות חוזרים, והם עולים למעלה. אז לכן שבת היא מעלה גם את כל המצוות, ככה אדם עושה מצוות, לא עולים למעלה. לא עולים המצוות למעלה. כל העבירות שלו שהוא עושה, אז נבנים מהם שדים ומלאכים רעים, שהם יונקים. הם גם מקבלים חיות מהמצוות, הם יונקים הרגליים של המצוות, ואז המצוות יש את בידי הרגליים, היא יכולה לעלות. אבל מגיע שבת, אז השבת מחזירה את כל הרגליים, ואז המצוות עולים למעלה. הגמרא הקדושה אומרת, אמר רב חסדא, אמר מר עוקבא, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו
ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, כן? שני מלאכי השרת, המלווים לו, לאדם, מניחים ידיהן על ראשו, ואומרים לו, שר המולך, חטאתך תכופר. הם מברכים אותו שיתחפרו לעוונות שלו. אז עוד גמרא שמראה את הכוח הגדול של השבת. ואל תחשבו שזה קשה לשמור שבת. גם לאנשים שממש רחוקים לגמרי. מאוד קל. מה עושים? קונים הרבה ממתקים. ומכינים אוכל, שמים על הפלטה. היום יש דור של שפע, קונים חד פעמי. מפות לשולחן חד פעמי. וכל הכלים חד פעמיים. וזהו. כל השבת, הכל מוכן. גורמים לאכול, שמים את הכל בפח. וזהו. ומתענגים. מה הבעיה עוד? צריך חשמל? אז משאירים שלושה, ארבעה מנורות דולקות כל השבת. לא צריך שעון שבת, גם לי אין שעון שבת. פשוט. פשוט כמה מנורות דולקות. וזהו. ויושבים. אתה לא יכול ללכת להתפלל? אל תתפלל. שמירת שבת זה פירושו לא לעשות מלאכות שאסור לעשות בשבת. זה שמירת שבת. אז אדם פשוט שם פלטה, לא מדליק אורות, ויושב בבית שלו, נח עם אשתו והילדים, הוא כבר שומר שבת. מאוד קל. עכשיו יש עונג שבת. עונג שבת. בוא נראה, לא רק שתשמור שבת, רוצים שהשם ציווה עלינו לענק את השבת. הגמרא אומרת, אמר רבי שמעון בן פזי, אמר רבי יהושע בן לוי, שום בר כפרה, כל המקיים שלוש סעודות בשבת, ניצול משלוש פורענויות. מה הם? אחד, זה מחבלו של משיח. שתיים, הוא מדינה של גיהנום. שלוש, ממלחמת גוג ומגוג. אומרים לבן אדם, תאכל שלוש פעמים. סעודה ראשונה זה בליל שבת, כנגד יצחק אבינו. סעודה שנייה זה בבוקר בשבת, כנגד אברהם אבינו. סעודה שלישית זה אחר הצהריים בשבת, כנגד יעקב אבינו. תיקח לחם, תיטול ידיים, תאכל. שלוש פעמים, אתה תנצל משלושה צרות נוראות. הגמרא אומרת, אמר אבי יוחנן, שום אבי יוסי, כל המענג את השבת, נותנים לו נחלה בלי מצרים, כלומר בלי קץ. שפע. השפע, אתה מרגיש אותו בנפש שלו. שנאמר, אצנלג על השם, ואז מה כתוב אחר כך? ואכלתיך נחלת יעקב אביך. וחז"ל לומדים, לא נחלת אברהם, לא נחלת יצחק, אלא יעקב. אז לא כמו אברהם, שכתוב בו קום מתהלך בארץ לאורכה ורוחבה, שהארץ הזאת היא לא יותר. לא כי יצחק שכתוב בו, כי לך וזרעך אתן את כל הארצות האל, ולא יותר, אלא כי יעקב שכתוב בו, ופרצת הימה וקדמה צפונה בנגב. אם תכבוש גם כל העולם, הכל שלך. אין גבולות למצרים שלך. רב נחמן בר יצחק אומר שאם אדם מענג את השבת, מה זוכה? ניצול משעבוד מלכויות. כן. שהוא מביא גזרה שווה. כתוב, והרכבתי לך על במותי הארץ. וכתוב פסוק, ואתה על במותי מות ידרוך. עוד גמרא. מה ביהודה אמר רב? כל המענג את השבת, נותנים לו משאלות ליבו. שנאמר, ויתענג על השם, ויתעליך משאלות ליבך. עונג זה שכתוב בתהילים, אז זה ויתענג על השם, איני יודע מה הוא. כשהוא אומר, וקראת על שבת עונג, ואומר זה עונג שבת. אז אומרים לבן אדם, בוא תתענג. אז אמרנו, לשמור. לשמור, הנה, שמרת. אתה לא אומר על הלכות שבת, על מה שאסור, אבל... טוב, עכשיו לא רק שתשמור, צריך לענג את השבת. לאכול שלוש סעודות. טוב, הוא אוכל שלוש סעודות. הוא יכול גם לאכול שלוש סעודות יבשות. סתם, ממש ככה לצאת את דהובתו.
בסדר. גם אם הוא אחר שלוש סעודות יבשות, ינצל משלושה צרות האלה. שזה הבלוש משיח, מדינה של גיהנום, ובהם הגוג ומגוג. עכשיו אומרים לו, בן אדם, אתה יודע מה, תענק את השבת. זה כבר עכשיו תוספות. תענק. תראה, בשר, דגים, סלטים, וממתקים, גלידות, שוקולדים, כל מיני סוגים, עוגות למיניהם. סלטים, תלכו למרוקאים, תלמידו סלטים. 17 סוגי סלטים. כל אחד זה צבע אחר וטעם אחר ואור אחר לגמרי. זה משהו. תענק את השבת. אתה מתחיל עכשיו, קבל תוספות. תוספות של מטלות. בוא נשמע. הגמרא מספרת, רבא בר רב הונא הגיע לבית רבא בר רב נחמן לשבת. בא לבקר אצלו. כיבדו ברקיקים שוהים בשמן. כיבדו אותו משהו ככה, רקיקים, משהו אותם בשמן זית, משהו חייך. אז שאל אותם, האם ידעתם שאני אבוא? אתם... עכשיו שלכבודו עשו את הכל. כי הוא הגיע בהפתעה. ומה, ידעתם שכם לוח הקודש, אתם שאני אבוא, החלטתם כאלה. אז אמרו לו, למה אתה יותר חשוב מהשבת? גם בלי שתבענו אחרים של השבת. מה אתה יותר חשוב מהשבת? כבוד השבת הכנו. נאמר וקראת על שבת עונג, אנחנו רוצים להנהג את השבת. אבי אבא קנה בשר ב-13 מטבעות. ב-13 קצבים. בקיצור, כל קצב קנה עוד בשר. 13 קצבים. קנה הבשר. למה? כדי שיהיה לו שבשר משובח. והיה מכיל הקצבים את הכסף לפני בועם. והיה מזרזם עם קור. הוא לא קנה רק בשר, הוא הלך עוד פעם, אולי שם יותר טוב, אולי שם יותר טוב. אבי אבא הוא היה יושב על כיסא, והיה מפיח באש, פעם לא היה כמו היום גז וזה, שתגדל, כדי שנמהל המאכל להתבשל. בעצמו היו עושים הכל. צדיקים היו גדולים כאלה, תלאים, המוראים, בעלי הדרגות עצומות. הם בעצמם עשו לכבוד שבת. אבל אני לבש בגד שחור להראות שיש צרוח בתפשילי שבת, ולא התלכלכו בגדיו. רב ספרא היה הולך שערות הראש של הבהמה. רבא היה מולח את הדגים. הונא היה נדליק את הנרות. הפאפה שזר את הפתילות. החיסדא חתך סלק. רבא ורבי יוסף ביקו עצים להדלקה. רב זרע היה מציץ האש בעצים דקים. רב נחמן ביצחק היה יוצא ונכנס להביא דברים לכבוד שבת. ואמר, אילו היו באים אליי אורחים, היה אומר ככה, כמו רבי עמי ורבי אסי, כלום לא הייתי תורה בשבילם, אז עכשיו שבא אליי כזה אורח שקוראים לו שבת, יש אומרים שרבי עמי ורבי אסי, הם שהביאו דברים לכבוד שבת. כתוב בשולחן ערוך, שאפילו אדם שהוא עשיר גדול ויש לו הרבה משרתים, שהוא בעצמו יעשה לכבוד שבת. זה חבר את השבת. הגמרא מספרת, תניא אמרו עליו על שמאי, הזקן, כל ימיו היה אוכל לכבוד שבת. איך? כל השבוע. איך היה אוכל לכבוד שבת? היה מוצא בהמה נאה, היה אומר זו לכבוד שבת. איך היה מוצא נאה ממנה? היה שוחט הראשון אוכל אותו באמצע השבוע. ואת הנאה ממנה משאיר לכבוד שבת. ככה היה אוכל כל הזמן לכבוד שבת. תמיד, כל דבר קרה רק לכבוד שבת. כל דבר קרה רק לכבוד שבת. רק כשמצב משהו יותר טוב, אז טוב, את הפחות טוב, כבר אכל באמצע השבוע. כל דבר קרה רק לכבוד שבת. כל דבר. ואז כמובן שהיה מוצא יותר טוב, היה קונה עוד פעם. ואת מה שכבר קנה קודם, היה אוכל לכבוד יום חול. כבר היה ירד דרגה. יצא שכל ימה היה והיה אוכל לכבוד שבת. אז הגמרא מספרת לנו מעשיות גדולות מאוד, שאולי מכירים אותן. גם מי שכבר שומר שבת, שיבין, כמה הערך של השבת. כל שכן שאני מותה בשם, שאלה שעוד לא שומעים שבת, שישמעו, בדיוק הייתי עכשיו בבאר שבע אתמול, היה לנו כנס שם, ניגשו אליי כמה בחורים, אמרו, שמענו שבת, בזכותך, שמענו שבת. אז אני כמובן לא מכיר אותם, איך זה? אז הם אמרו לי שהם רצו לשמור שבת, אבל קשה להם. קשה להם, סיגריות, קשה להם. אמרתי להם עצה, כל יום 5 דקות,
תעשו התבודדות, תתפללו, תבקשו מהשם, בלשון שלכם, בשפה שלכם. כמו שעולם, תעזור לנו לשמור שבת, תן לנו את הכוח לשמור שבת, להרגיש את הנועם של השבת, את המתיקות של השבת, להעניק את השבת, תבקשו מהשם על השבת, שתזכרו לשמור את השבת. אמרו, אמנם היה קשה, אבל הנה, 5 דקות עזרו ושמענו שבת. אז גם עדיין זה, הרבה אנשים שלהם רוצים גם לשמור שבת. מה יש להם איזה קושי? אז יש לך יצא, כל השבוע, כל יום 5 דקות, תתפלל על זה. תזכה לשמור שבת. ובאמת, גם מי ששומר שבת בקלות, הוא צריך הרבה להתפלל לשם שיזכה לתאום את הטעם של השבת. כי הטעם של השבת זה דבר שהוא אינסופי. וכמה שתתפלל יותר, תזכה עוד יותר. עוד יותר ועוד יותר. מסופר על רב נחמן ברסלב שהוא היה בגיל 4-5 שנים, קטנצ'יק. והוא בערב שבת בא לבית כנסת מוקדם, ובחל לפני השם שיראה לו את האור של השבת. והיה מסתתר מתחת איזה סטנדר, וישב ובחל לפני השם, תראה לי את האור של השבת. הוא היה בגיל 4-5 שנים, שפתח את העיניים, השמש שדליק את הנרות של השבת, והוא עם הדמעות ראה איזה אור ככה, וחשב שהוא ראה איזה אור. כמה הוא מספר על עצמו. מספר על עצמו, התמימות. זהו. אז הצדיקים, שידעו מה זה שבת, זכות לנועם של השבת, לעונג של השבת, למתיקות של השבת. רבי אברהם בנו של נחמן, היה כל שבת, שעה לפני השבת, היושב מתגעגע על השבת. שעה שלמה. כמובן שהיה מקבל שבת אחרת, כי הכל הולך לפי הרצון. שאתה מרבה ברצונות וכיסופים למשהו, ועוד שאתה מתפלל על הדברים, אתה מכין כלים יותר גדולים לקבל את הדבר הזה. זאת אומרת, בלי להתגעגע לשבת, קבל את השבת, קיבלת. קבל לפי הכלים שלך, מה שכל השבוע עשית. כי כל מה שאדם עובד כל השבוע, לומד תורה, מתפלל, מקיים מצוות, הכל יהפך להיות כלים לקבל את האור של השבת. אבל לא רק זה, לעוד זוכה, במיוחד להתגעגע ולהתפלל ולרצות, לחסום לשבת, אז הוא זוכה, ממש הוא זוכה, שיש לו כלים, קבל את השבת, לתאום את הטעם של השבת. שבת זה מטלה, זה אין, אין. יש לזכות דברים ברוחניות, בגשמיות. נראה כמה סיפורים שהגמרא מספרת. אם הגמרא מספרת פרושו שיש עדי ראייה בכמויות גדולות הסיפורים האלה, מה האדם זוכה שמכבד את השבת? כולם מכירים את יוסף מוקיר שבת, שהיה ממש מכבד את השבת מאוד, כמו שצריך הגמרא לספר. בשכן שלו היה אחד עשיר גדול, ממש. אז החוזה כוכבים אמרו לעשיר הזה, תדע לך, כל הנכסים שלך יעברו ליוסף מוקיר שבת. כל מה שעבדת כל החיים שלך ויש לך נכסים גדולים, כל העושר שלך, תדע לך, זה יעבור. אז הוא חשב עצה, אמר, אולי איך יעבור, אולי יקרה ככה, אולי יקרה ככה, התחיל לחשוב. מחת כל הלחוש שלו, וכנה היה לו מים עיקרים, והליט איפה לשמור אותם, שם אותם בכובע שלו. אין זה כובע, הוא כל הזמן הולך עם הכובע, כל הלחוש שלו מצא איתו צמוד, כי אמר, בכיס, אולי ישבו, כובע אף אחד לא יחשוט, מה? מי שם לחוש בכובע? זה חידוש. בכיס, אולי מישהו יכול לחשוט אותו, איפה כל לחוש? בכיס פה, בכיס שם, בבית, יחפשו. הכובע אף אחד לא יחשוט. הסתיר זה בתוך הכובע, וזהו אמר, אין, זהו, גמרנו עכשיו, מה שאמרו לך לחוזק רבים, שיחלמו על זה בחלום שלהם. למה? זהו, איך? את הכובע הוא לא מניח אף רגע, לא מסיע דעתו ממנו, כמו תפילין. אבל זהו. מה קרה? השם הוא בעל הבית בעולם. והוא היה צריך לעבור באיזה ספינה. והשם זבח, אם הוא רוצה, מביא רוח שיכולה לא לקחת כובע לבן אדם. לקחת מכונית להרים אותה. ראיתי פעם רוחות מה שמזיזות. השם ישמור. מה עשה שבח שלה איזה רוח כזאת? והרוח הזאת הלכה את הכובע לתוך הים. והשם שלח זה דג, דג גדול מאוד, משהו משובה, והדג בלה את הכובע, טוב, והשם שלח דייגים, ודגו את הדג, מתי?
ערב שבת, ממש סמוך לשבת. כולם כבר קלו דגים, וכולם כבר בישלו את הדגים אפילו. טוב, אבל בכל אופן הדגים, הוא כזה דג נפלא, הגיעו עם זה השוק, אמרו להם, עכשיו הגעתי עם זה. כל היהודים כבר קלו דגים. אבל תדעו, יש אחד, יוסף מוקיר שבת, שהוא מחמת השבת, תביאו לו, יראה שזה גדול, משהו מיוחד, הוא יראה שהוא יכול עדיין לצלוט אותו משהו, הוא ייקח אותו. אין, חבל הזמן. הוא מכבה את השבת. טוב, אז הלכו לבית שלו, אמרו, שמע, ראה את הדג, כזה דג, חבל הזמן. ישר, כמה עולה? קנה אותו. וכמובן, מה יש לספר? שהוא פדה את הדג ומצא את כל העושר בתוך הכיס שלו. זה רואים, כי הגמרא אומרת, שכבוד מי שמכבד את השבת הוא זוכה לעושר בגשמיות כפשוטו. רבנו נחמן בן יוסף כותב בספר המידות שהשבת נותנת חיים גשמיים גם כן. זאת אומרת, אפילו אדם רק שומר שבת הוא מקבל חיות. אז זוהר הקדוש אומר שכל האוכל של שבת הוא רפואה, אסבתא, אסבתא זה רפואה. כל האוכל של שבת זה רפואה לבן אדם. אז עכשיו אנחנו רק נקרא עוד משהו שזוכים לעושר שמכבדים את השבת, לכן כל אחד ישתדל, השיעור הזה לא רק למי שעוד לא שומר שבת, גם מי ששומר שבת, תהיה, תתעורר, שם תל בליבי היום, תעורר אותם, תכבדו, תוציא, תכבד את השבת, תכבד את השבת, הרי רוצות שבת, לא בתקציב שלך, לא על חשבונך בקיצור, מה אתה מתקמצן, כאילו זה על חשבונך, כל אדם כותבים לו מתשעה תשרי, כותבים לו, בראש השנה, מה יהיה לו כל הפסה? כמה הוא יתפרס? חוץ מהוצאות שבת. אז מה? לא על השמולך. תכבד. תקנה. תחשוב. כל מיני יצאות איך לכבד. הנה יוסף מוקיר שבת. למה ידעו כל העיר? כי ידעו, הבן אדם הזה מוקיר שבת. כל העיר ידעו את זה. הבן אדם הזה מכבד שבת. יראה משהו שיכול לענק את השבת, הוא לא יחשוב על כסף. פה מדובר שכבר גמל ושל. ישר אמר, אין דבר, יש משהו עוד יותר, נראה משהו עסיסי יותר, אבל יאללה, נעשה עוד משהו לכבוד שבת. אז מה יש? נטעם עוד משהו. בסוף ישאר אוכל, יאללה שמצא שבוע, שישאר. אז זוהר אומר, ממנה מתברכים כל שתי ימים. מה, השבת מתברכים כל שישה ימים. הגמרא מספרת ששאל רבי מרבי ישמעאל, רבי יוסי. מה שאל אותו? עשירים שבארץ ישראל, במה הם זוכים לעושר הגדול הזה? שואל אותו, תגיד לי, איזה דבר שבזכותו זוכים עשירים שבארץ ישראל לעושר הגדול הזה? המלא, בשביל שמעשרים, שנאמר, עשר תעשר, עשר בשביל שתעשר. אמר לו, בארץ ישראל זוכים בגלל שנותנים מעשרות. נותנים מעשרות, ויש הבטחה משמעשר, הוא זוכה לעושר. אז הוא שאל אותו, בעשירים שבבבל, איזה מצווה או איזה דבר שבזכותה זוכים לעושר? איזה מצווה? המלא בשביל שמכבדים את התורה, בגלל זה זוכים לעושר. בבבל היה הרבה תורה. כל התורה של עם ישראל כמעט הייתה בבבל. תלמוד בבלי. השאלות או שאר הארצות, במה הם זוכים? יהודים שגרים כל מיני ארצות בעולם. במה זוכים לעושר? המעלה במשליש מכבדים את השבת. דאמר רבי חייא בר אבא, פעם אחת התארחתי אצל בעל בית בלודיקיה, והביאו לפניו שולחן של זהב, שולחן עשוי מזהב, שיכולים להרים אותו 10 בני אדם. תשובו כמה זהב יש בשולחן הזה. 10 בני אדם צריכים להרים את השולחן הזה, מהכובד שלו. ב-16 השלאות של כסף, קבועות בו, וקערות וכוסות וקיטוריות וסלוחות קבועות בו, ועליו כל מיני מאכל, וכל מיני בגדים ופסמים, וכשמניחים אותו אומרים, להשם הארץ ומלואה. וכשמסלקים אותו, אחרי שגומרים לאכול, מביאים אותו ערוך. אז אומרים, השמיים שמיים להשם, הארץ נתן לבני אדם. אמרתי לו, בני, במה זכית לכך? כזה עושר. עושר כזה, שולחן מזהב, שמשקלו צריכים להביא באותו עשרה בני אדם, במה זכית? אמר לי, קצב הייתי,
בכל בהמה שהייתה נאה, אמרתי, תהזו לכבוד שבת. אמרתי, לא אשריך שזכית, ברוך המקום שזה ככה בכך. מי שמחבא את השבת, אז הוא זוכה. בכל שכן, לא רק שהוא מחבא את השבת, אלא גם מה? אם הוא זוכה להכניס אורחים. אז בכלל, מה הוא זוכה? הגמרא בחגיגה אומרת, וידבר אליי זה השולחן אשר לפני השם. אז הגמרא אומרת, פתח במזבח וסיים בשולחן. אז רבי יוחנן ריש לקיש, דאמרת הלוויו, ששניהם אמרו, בזמן שבית המקדש קיים, מזבח מחפר על האדם. עכשיו, שולחנו של האדם מחפר עליו, רש"י אומר, מחפר עליו בהכנסת אורחים. אדם מכניס אורחים, אז השולחן שלו מחפר לו על העוונות שלו. ואם זה בשבת, גם שבת מחפרת, ועוד אורחים, מה יש לבן אדם לדאוג שיש לו אורחים בשבת? אין לו מה לדאוג. בשום עניין אין לו מה לדאוג. שום עניין. ועוד עם האורחים האלה, זה בחורים או בחורות שבאים להתקרב לשם, שזה יש פה גם יש קירוב רחוקים. אז פה יש עוד תוספת, שהם כל המציא נפש אחד בישראל. אז מה יש לו לדאוג? אם הוא דואג, פשוט אין לו אמונה במה שכתוב בתורה. אם יש לו אמונה, הוא ידע, אין, לא יהיה לו שום רע, שום נזק לא יהיה לו. לא בגשמיות לברוחניות, שום דבר, הוא שמור מכל משמר. מה יש ליהודי לדאוג? שהוא שומר שבת, מענג אותה, עוד מכניס אורחים, עוד מכניס אורחים לקרב אותה. מה יש לו בכלל לדאוג? מה יש לו בכלל לחשוב? מה יש לו בכלל לפחד? או צריך ללכת ולרקוד. לא יודע, מה שלא יראה, הוא לא פחד. הוא יודע, הכל בטל ומבוטל. הכל בטל ומבוטל. כמו אומרת, שולחן חפה לאדם היום מקום מזבח. כל השבוע. כל שקר בשבת. אז כל זה אנחנו מסבירים, וזה השם, לכולם. מי שעוד לא שומר שבת, חבל לו על החיים שלו. שהוא עבד כל השבוע, שישי שבת, שבת וינפש, יישב, ינוע. יש אחד, לא יכול ללכת לבית כנסת, מתבייש, הוא מפחד, הוא לא, אין לו קשר לבית כנסת. טוב, תשמור שבת. מה הקשר בית כנסת לשבת? בית כנסת זה עוד מצווה, צריך להתפלל שלוש תפילות בשבת. אז אתה לא מתפלל, אבל אתה שומר שבת, אתה מענג את השבת. אחר כך גם תזכה, קודם כל, כאדם חושב, או הכל או כלום, תתחיל. תתחיל לשמור שבת, תתחיל לכבד את השבת, תתחיל לענג את השבת. המצווה, תגולת מצווה, או תזכה גם להתפלל בסוף. וקודם כל, תתחיל, תזכה, ישמרו עליך. כי אשמר השבת, אל ישמרני, אותי לעולם עד, בינו ביני. כי אשמר השבת, אל ישמרני, אותי לעולם עד, בנו ובני. תנו להשם חיוך גדול. השם נתן לנו מתנה. הגמרא הקדושה אומרת, שברוך הוא אמר למשה רבנו, מתנה משהו מיוחד. יש לי באמת גנזה, שבת שמה. לך עוד ים, יש לי מתנה. יש לי אוצר, משהו טוב לתת לעם ישראל. שבת. ואיך תודיע? למנת הכותב בקוטי הלכות, שיהודי פשוט, ששומע שבת ומרגיש עונג של שבת, יש לו הנאה בחיים שלו, מה שהעשיר הכי גדול, עם כל התאוות של העושר שלו, אין לו מה שיהודי פשוט מרגיש בעונג של שבת. ומי שבאמת יודע, אז יודע את זה. הגמרא מספרת, אמר לקיסר רבי יהושע בן חנניה, מפני מה תבשיל של שבת רחון עודף? שאלו אותו, תגיד לי, בשבת, כל שבוע מבשלים, אבל בשבת יש איזה ריח, משהו, מאיפה? אמר לו, תבלין אחד, יש לנו בשבת שמו, שאנו מטילים לתוכו
כל דבר לכבוד שבת, שמים את התבלין הזה. כתוב בשולחן ערוך, כל דבר יגיד לכבוד שבת, כל דבר יגיד לכבוד שבת. זה יהיה אחר לגמרי. כשהוא מבשרים, להגיד לכבוד שבת, לכבוד השבת. לא יתעצה להגיד לכבוד שבת. כל אישה ואיש, כל דבר שעושים, שמים בתוך זה לכבוד שבת, לכבוד שבת. אז תראו, השבת נכנס בתוך התבשיל, ואיזה ריח, איזה ריח. אבל לכם על הזמן. אז אמר לו, אותו קיסר, אמר לו, תן לי אמנו, תן לי קצת מהתבליל הזה. אמר לו, כל המשמר את השבת, מועיל לו. שלא משמר את השבת, אינו מועיל לו. התבליל הזה, זה לא הולך לפי... זה צריכים לשמר את השבת. הגמרא אומרת בברכות שלושה, מעין עולם הבא, ואחד מהם, זה שבת. זה מעין עולם הבא. מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, מעין עולם הבא. יום שבת מנוחה, ואין עולם הבא, ואין עולם הבא, ואין עולם הבא. יום שבת מנוחה, כל המטען גיבה, יזכו לרוב שמחה. כל המטען גיבה, יזכו לרוב שמחה. לי לי, לי לי, לי לי, לי לי, לי לי. למה שיהיו צהלו לרווה, תותנו את עצמי, המנסי הגובנה. מהב למשיח יוצאנו לרמה תותנו תצמיח סגור אלה. אבינו נחמן ברסלב חיבר ניגון, והיה לרבנו תלמיד קראו לרב חייקל, שהוא היה חזן עם קול מיוחד. רבנו נחמן ברסלב היה צם מסעודה שלישית שיכול בשבת, היה גומל לאכול את הסעודה שלישית לפני השקיעה. הוא לא היה אוכל, לא היה שותה, עד ליל שבת הבא, שישה ימים רצוף. היה שנה שעשה את זה כל השנה. כל שבוע היה אוכל שלושה סעודות, ולא אוכל, לא שותה, עד ליל שבת הבא. שבוע על השבוע, שבוע על השבוע. והחייקל הזה, השמה שרבנו צם משבת לשבת, והוא חלש, והוא החליט שמה יעשה, הוא לא רוצה שרבנו יהיה חלש, אז בא, אמר לרבנו, תשמע, אני מבקש ממך, תבוא איתי לסעודה בזה. רבנו היה דרכו, לא היה מתעקש. אז אמר לו, בבקשה. אז המחייקל רץ מהר לשוק, ביום חמישי, בצהריים ככה, והוא רץ לשוק, וקנה עוף, ורץ לשוחט, שחט אותו, ובדרך שהוא רץ, הוא מרת אותו, הוא רץ ומורת. כן, כן, והוא רץ לבית, מליח אותו, וזה, הכל בזריזות, לעשות לה. רבנו, סעודה. הגיע הזמן מלחה. רבנו, רבנו, הזמן מלחה. נתפלל מלחה קודם. טוב, בן מנחה, והוא כבר בישל לו, אמרתי, טוב, כבר הגיע לערבית. בא גם ערבית כבר, לערבית. אמרתי, טוב, לפני שאני מתחיל לאכול, אני רוצה שתשאיר לי את השיר שחיברתי עם הניגון מעין עולם הבא. אז עם השיר אני אוכל לאכול כבר. מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה. מעין עולם הבא, מעין עולם הבא, יום שבת מנוחה, כל המתענגים, המתענגים בה, כל המתענגים, המתענגים בה, יזכו לרוב שמחה, כל המתענגים, המתענגים בה, כל המתענגים, המתענגים בה, יזכו לרוב שמחה, מהב למשיח, יוצאנו לרווחה, מהב למשיח, יוצאנו לרווחה, דותנו תצמיח, פדותנו תצמיח, דותנו פדותנו תצמיח, נשיא הגון והנאה. ופתאום מתעורר רב חייקל, רואים? הגיע הבוקר, רבנו הכניס לו לדבקות, והוא שר כל הלילה. טוב, הגיע כבר הבוקר, נטבול, נתפלל, מה? ככה משך אותו עד שבת. נשאר שהוא צם עד שבת.
בלי להגיד לו לא, למה לא לא? כל פעם אמרתי, עכשיו תראה, עכשיו כבר הגיע בוקר, תפילה, עכשיו כבר יש שבת, כבר זה. אין עולם הבא, יום שבת מנוחה, לך דודי, לקראת קלה, בני שבת, נקבלה, לך דודי, לקראת שבת. פני שבת נקבלה. תלילי לילי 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 לקראת שבת לכו ונלך, כי מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה, משבה תהילה, לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. לך דודי, לקראת קלה, פני שבת נקבלה. יש כמובן עוד ניגונים. לילה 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 לך דודי לקראת קלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיועד. השם אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. יש עוד ניגונים, עוד ניגונים. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. התארי ואף על קומי, לבשי בגדי פתח עמי, על יד בן ישי ותלה, קורבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת קבלה. התעוררי, התעוררי, כי באורך קומי אורי, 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 שיר דבר כבוד השם עלייך נגלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת וקבלה. חכו, יש לנו עוד ניגונים, אני לא בטלי מה שהניגונים, חכו. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד. השם אחד, שמו אחד, לשם ותפארת ולתהילה. לך דודי לקראת קהלה, פני שבת נקבלה.
לך דודי לקראת קלה ונשבת נקבלה. יש לנו עוד ניקונים, הכל ניגוש לישיבה, נו. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. די, לי, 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 השמור וזכון בדיבור אחד השמענו אינו אל המיוחד השם אחד ושמו אחד לשם תברת ולתהילה. די, לי, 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 לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לי, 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 לקראת שבת לכו ונלכה כי מקור הברכה ראש מקדם נהסוכה סוף מעשה במחשבה תהילה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת קלה פני שבת נקבלה. התעוררי, התעוררי כי באורך קומי אורי, אורי אורי, כי באורך קומי אורי, אורי אורי, שיר דברי כבוד השם עלייך נגלה. בשיר הזה שהיבר אותו הצדיק הקדוש המקבץ, יש פה גם את השכל של השבת, כשלקראת שבת יכולים לך, כי היא מכל כל הברכה, עם כל הברכה, הברכה זה השבת, זאת הברכה, הברכה זה השבת. אנשים אומרים לו, אני עובד בשבת, אתה מרוויח יותר, אתה מרוויח יותר כסף, בלי ברכה, אתה לא נהנה ממנו בכלל, הברכה זה השבת, זה הצלחה זה השבת. אשרינו שזכינו לשמוע קלטת קדושה כזו, להתחזק באמונה, שמחה ועבודת השם, להתקרב אל בורא עולם בדרך האמת. תודה רבה לשם. אבל לא יכול להיות שנשמע דיבורים מחזקים וקדושים כאלה ונשמור אותם לעצמנו. עם ישראל כולם זקוקים לשמוע את אותם הדיבורים, ולכן חובה עלינו להפיץ מהקלטת הזאת. אם כל אחד יקבל על עצמו הפצה של קלטות לקרובים אליו, לבני משפחתו, חבריו, שכניו, הקלטות הקדושות האלה בסוף יגיעו לכולם, ובעזרת השם נזכה לראות את כולם מתעוררים בתשובה. לכן על כל אחד להיות ישר ולהבין שכולנו חייבים לדאוג לאחינו עם ישראל, ובמיוחד היום עם הניסיונות הקשים שאנו עוברים. הרי כל ישראל ערבים זה לזה, ואיך נעזור להם אם לא על ידי שנדאג שגם הם יזכו לקבל ולשמוע קלטות מעוררות כאלה. אפשר להזמין קלטות ולהפיץ, אפשר להזמין קלטות ואברכים מהישיבה יצאו להפיץ. העיקר שנזכה כולנו לקחת חלק בהפצה, ונזכה שגם לנו יהיה חלק בגאולה של עם ישראל. להזמנת קלטות יש להתקשר
052-240-696. וכן ניתן לתרום לישיבה או לעשות הוראת קבע ולקחת חלק בעבודה שלנו לקירוב עם ישראל לבורא עולם. בטלפון 053-372-280. אשרי מי שיזכה לקחת חלק עמנו בעבודת הקודש של ההפצה. אשרי חלקו בעולם הזה ובעולם הבא. להזמנת קלטות 052-240-696. לעשות הוראת קבע 053-372-280.